האם יש אפליקציה לניהול עסק קטן, אני עוסק פטור ואני לבד? אז כן יש, ואני אענה לך על זה, אבל בצורה קצת אחרת, כי השאלה הזאת מסתירה איזושהי בעיה. כשתחפשו מערכת לניהול עסק קטן, רוב המערכות שתראו הן מערכות שבמקור יועדו לצוותים, לחברות, ופשוט הקטינו אותם. זאת אומרת, הורידו מהם פיצ'רים, והתאימו אותם בצורה מסוימת, וקראו להם לעסק קטן. אבל עסק של בן אדם אחד, הוא לא איזושהי חברה קטנה, הוא חיה שונה לגמרי. קחו לכם דוגמה חברה. בחברה מישהו אחד מזין את הנתונים, ומישהו אחר צריך להשתמש בהם ולגשת אליהם. אבל אצלכם, כשאתם עוסקים פטורים, עוסקים מורשים, שתי הפעולות זה אותו בן אדם. זאת אומרת, אתה משקיע זמן עכשיו כדי לחסוך זמן אחר כך. התמורה היא רחוקה. ולכן המבחן האמיתי לעוסק פטור זה לא כמה המערכת יודעת לעשות, אלא כמה זמן היא חוסכת לך וכמה זמן לוקח לך בכלל להשתמש בה. מערכת עם 100 פיצ'רים מטורפים שדורש ממך כל יום לשבת חצי שעה לפחות על המערכת, לא תחזיק אצלך. אבל מערכת עם 10 פיצ'רים, שהפעולות בהם קלות והכל מסתנכרן לבד, תשרוד אצלך שנים ורק תעזור לך ותייעל לך את הזמן. כי כשאתה לבד בעסק, הזמן הוא לא עוד משאב, הוא כל העסק.